שלא הייתי פה ונורא התגעגעתי וישב לי פה כל הזמן. באתי, תעשי סרטונים, צריכים לדעת איך לטפר. אנשים לא יודעים איך לטפר בלעדייך. אני יודעת. התחלתי עם הכי מבוקש עכשיו, עם המורפולוגיה, הצללות, הערות, יבשות, רטובות, מה עושים, איפה שמים, מה זה הדבר החומקה הזה שמורחים על הפנים, מה עושים עם זה, למה זה טוב. בשביל זה אני כאן. כפי שאתם רואים, אני כבר ככה מוארת ומוצללת כמו שצריך. אפשר להשיג כל מראה, וזה בעצם מה שעשיתי פה. אני עם שום איפור חוץ מהבסיס והערות והצללות, שזה בעצם מה שנותן לנו את כל הבסיס לאיפור נכון, למשהו שנראה טוב, נראה מקצועי. זה נורא קל להשיג. יש לי כל כך הרבה מה ללמד אתכם, ולכן בעזרת השם בקרוב מאוד אני מעבירה גם סדנאות שבהם נדבר על הכל, נראה את כל הדוגמאות, את כל האופציות, כל אחד יוכל להתחבר לדרך שמתאימה בשבילו, כי באיפור אין סוף. ואם אתם רוצים לראות איך משיגים את ההערות והצללות המשלומות האלה on point, מה שנקרא, תמשיכו לראות.